שלום. לא לממשלת אחדות? אנחנו בוודאי מתנגדים לממשלת אחדות. אני חושבת שהעם בחר בחירה מאוד מוחלטת. אנחנו גם, אני מזכירה, הזהרנו כל התקופה שאם הבית היהודי קטן, אז תהיה סכנה שהליכוד ילך לממשלת אחדות, אבל אני מאוד מקווה שמכיוון שראש הממשלה אמר לפחות 50 פעם במהלך קמפיין הבחירות שזה לא יקרה, זה אכן לא יקרה. אז מניין הרחש בחש במערכת הפוליטית על כך שנתניהו אחרי שהשיג 61 ממליצים, הוא גם יבדוק אופציות אחרות עם המחנה הציוני? תראי, יש רחש בחש כזה, אבל קשה לי להאמין שראש הממשלה עד כדי כך יפר את מילתו. מה גם שממשלת אחדות זה שוב אי יציבות, את יודעת, ממשלה שתחזיק מעמד זמן קצר מאוד, ושוב כולנו ניגר למערכת בחירות. העם היה צריך להכריע בין ממשלת ימין לבין ממשלת שמאל, והוא הכריע בצורה מאוד ברורה לממשלת ימין, ואני מאוד מקווה שראש הממשלה לא יעשה צחוק מהדברים שלו עצמו וממה שהעם בחר, ויקים ממשלת ימין. אבל מעבר לבחירה של העם בישראל, יש איתותים אמריקנים, והם צורמים, והם באים בכל רעש גדול, והשאלה אם לא צריך לקחת את זה בחשבון. ממשלת ימין צרה היא ממשלה שמאותתת לעולם שמדינת ישראל בחרה בבידוד לאומי. מה את אומרת? אני לא מסכימה, אני ממש לא מסכימה עם הקביעה הזאת, כמו שאני לא קובעת לאובמה מי יהיה השרים שלו, הוא לא צריך לקבוע לנו מי יהיו השרים שלנו. כל ממשל צריך לכבד את המדינה ואת מה שהעם של אותה מדינה בחר. גם ממשלת ימין תוכל להתנהל בהרבה תבונה והיגיון מול העולם. אף אחד לא מתכוון לעשות איזה שהם מעשים שיקימו את כל העולם נגדנו. אנחנו מבינים באיזה מציאות אנחנו חיים. יחד עם זאת, ארצות הברית צריכה לכבד את בחירת העם בישראל. אז בואי נדבר על קווי היסוד של הממשלה החדשה, הקווים האדומים. חוק הלאום יהיה בפנים? אני מעריכה שכן. רפורמת הגיור? אני לא יודעת. תראי, מה שחשוב לבית היהודי, את יודעת, בסוף הליכוד עושה הסכם קואליציוני מול כל אחת מהמפלגות. מה שחשוב לבית היהודי זה חוק העמותות. בממשלה הקודמת ראש הממשלה הקפיא את חוק העמותות, אנחנו עבדנו וניסחנו חוק אחר שלא תהיה לו שום בעיה משפטית, ואנחנו מתכוונים להילחם על מנת שהוא ייכנס להסכם הקואליציוני ויעבור בכנסת הקרובה. הסדרה של הבנייה ביהודה ושומרון ותוכנית אסטרטגית לפיתוח הצפון, הגליל והגולן שהוזנחו במשך הרבה שנים. אלה בגדול הקווים המרכזיים שעליהם אנחנו נלחם. צריכה להיות אמירה מפורשת נגד מדינה פלסטינית במסגרת קווי היסוד? אני גם לא יודעת. הממשלה האחרונה, כפי שאת יודעת, לא היה בה אמירה מפורשת על הקמת מדינה פלסטינית, וידענו לחיות עם זה. שוב, אנחנו לא רוצים להוציא לממשל האמריקאי את העין. אני בטוחה שנמצא איזשהו נוסח שכולם יוכלו לחיות איתו. אבל אם אתם רוצים שבמסגרת קווי היסוד תיכלל גם בנייה ביהודה ושומרון, זה בהחלט, איך הגדרת את זה, אצבע בעין לממשל האמריקני. אני לא חושבת, אז שוב אני אומרת, יש דברים שנוכל לקבל, יש דברים שלא נוכל לקבל. ממשלת ישראל בנתה לאורך כל הזמן ביהודה ושומרון, חוץ מתשעת חודשי ההקפאה של ממשלת נתניהו הקודמת. זה מצב שאנחנו כמובן לא נחזור עליו. וכמו שאני לא מתערבת לאמריקאים לבנות בפלורידה או בקליפורניה, אז הם לא צריכים להתערב אם אנחנו בונים ביהודה ושומרון או לא. כל עוד כמובן בונים גם ליהודים וגם לערבים. דרך אגב, היום יש מציאות מגוחכת שבשטחי C בונים בעיקר לערבים והרבה פחות ליהודים. הזכרתי קודם את רפורמת הגיור, וצריך להוסיף עליה גם את החוק לשוויון בנטל, שאת עמד בראש הוועדה שניסחה אותו. אתם תהיו מוכנים לשנות אותו, לתקן אותו, על מנת שהחרדים, המפלגות החרדיות, יוכלו לחיות בשלום בקואליציה הזו? תראי, כמי שעמדה בראש הוועדה והובילה את החוק, אני חושבת שכרגע החוק נידון בבג"ץ, ואין סיבה ואין צורך לשנות אותו. אני שוב משאירה את זה למשא ומתן הקואליציוני בין הליכוד לחרדים, אבל למיטב הבנתי והבנתי רבה, אין צורך לשנות את החוק. אז בשתי הסוגיות האלה, את מאמינה שאי אפשר להגיע לפשרה עם החרדים, ובכלל, את משאירה את זה להסכם הקואליציוני של הליכוד עם המפלגות החרדיות, ואתם מחוץ לתמונה. נכון, לי יש, מכיוון שאני מבינה היטב בחוק, יש לי הצעות, אבל אני שוב חוזרת ואומרת, אני לא חושבת שיצטרכו לשנות את החוק עצמו. בואי נדבר עכשיו על השרים, גם זה במסגרת הקווים האדומים, תיק הביטחון לבנט, זה קו אדום?
אני על השרים כרגע לא מדברת. לצערי, המשא ומתן הקואליציוני עוד טרם החל, ואני רוצה להשאיר לצוותי המשא ומתן לדבר על זה, ולא לנהל את זה דרך התקשורת. בכל זאת יש חברי כנסת שמביעים את המאוויים שלהם, של המפלגות שלהם. נכון, יש כאלה חברי כנסת, ואני לא מתכוונת לעשות את זה כרגע. אוקיי, אבל את לא תאמרי מה את היית רוצה, באיזה תחום את רוצה לטפל? כי ערב הבחירות דובר על כך שנפתלי בנט אמר שהוא רוצה שאת תהיה שרה לביטחון הפנים או המשפטים. תראי, לפני הבחירות בוודאי שהעדפה שלי הייתה משרד לביטחון פנים ומשרד המשפטים. כרגע לאור התוצאות אנחנו צריכים כמובן לעשות חשיבה מחדש. ולכן אני אומרת שאני לא מתכוונת לדבר על המאוויים האישיים שלי או כרגע על התיקים של המפלגה בתקשורת. טוב, אז שאלה אחרונה נוגעת למספר השרים בממשלה. מה דעתך? האם צריך לשנות את החוק ולהגדיל את מספר השרים? תראי, הממשלה הקודמת הייתה עם 22 שרים, ואני חושבת שזה מספר סביר. שוב, אני לא חושבת שבשום מצב צריך לחזור לממשלות אולמרט ושרון המנופחות של 30 שרים ומעלה. זה דבר שהיה מוגזם ומושחת. אבל אם ראש הממשלה, ושוב, זו גם החלטה של ראש הממשלה, יחליט שהוא רוצה להעלות את המספר מ-18 ל-22, אנחנו לא נתנגד. חברת הכנסת איילת שקד, תודה רבה לך. תודה רבה.